בוקר טוב לכולם, יום שישי, השלישי ביוני, השעה עכשיו 7:40 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, חברת סרף סטיישן טראבל פתחה מחזור נוסף בראשון ליולי. מי שמעוניין לברוח מהקיץ פה לקיץ טיפה יותר כחול מוזמן ליצור איתם קשר. הטלפון מופיע בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, אז יש לנו ים ממש יפה היום, אבל נמוך. גלים של אזור ה-20-20 פלוס בהתקפות. בזמן של 7 שניות וללא רוח. ים טוב בעיקר למתחילים, סופטים, סאפים וגלשנים עם נפח. טמפרטורת המים 25 מעלות, כבר לא צריך חליפה. בשעות הצהריים והערב תנשב רוח צפון מערבית בינונית והים במגמת ירידה קלה, אז שווה לנצל את השעות הקרובות לרדת לגלוש. מחר יום שבת גלים נמוכים מאוד של 10 סנטימטרים, ולאורך כל שבוע הבא לא צפויים לנו כרגע גלים משמעותיים. חברים, תנו לייק לסרטון, תשתפו את הערוץ ותירשמו מי שעדיין לא רשום. עד כאן העדכון מהים, שיהיה לכולם שבת שלום.